תודה רבה. נחזור אליך, דוקטור מור. כיצד יובילו את הגז הזה? באיזה נתיב? מדובר בשדה לוויתן, הוא ממוקם כ-130-140 קילומטר מול חופי חיפה, בעומק מים 1,600 מטר. מעל השדה הזה תוקם אוניית FPSO, זו אונייה עוגנת קבוע. הצנרת ממעבה אדמה מחוברת אל האונייה, על האונייה מטופל הגז, יש בו קצת נפט, יש בו מזהמים. מהאונייה הזאת הוא יוצא בצינור אל חופי ישראל, כבר נקי ומוכן לשימוש, אולי יזדקק לטיפול נוסף, וממנה בצנרת לתחנות הכוח שלנו, לשימושים המקומיים בישראל בראש ובראשונה, גיבוי לשדה תמר ששנה וחצי כבר מספק גז למשק, כ-55% מהחשמל שלנו כבר מגיע מתחנות כוח שמספקות, מקבלות גז בשדה תמר, וגם משם לירדן, אם אכן ההסכם החשוב שנסכם היום, וזה מזכר ההבנות MOU, Memorandum of Understanding, עדיין לא מחייב, עדיין יש כברת דרך ארוכה עד חתימה על הסכם מחייב, עדיין הפרטים לא ברורים מעבר למה שפרסמה דלק וקבוצת דלק ורציו, וכל הקרדיט לנובל אנרג'י, לקבוצת דלק ולרציו, גם על ההסכם הראשוני הזה. איפה זה יעבור בארץ? להערכתי הוא יעבור דרך עמק יזרעאל, עמק בית שאן, ומשם יעלה לתשתית, לטרנק ליין הירדני שעובר מעקבה, הגז המצרי שהפסיק לזרום גם לירדן, דרך אמן, זרקה אירביד, לסוריה. יש כבר רישומים לתוואי לא, עדיין אין, עדיין לא הוחלט, לכן נדרשת עבודה הקמה שתיקח כאמור 4 שנים או יותר. מדובר בזמן. מה רדיוס של צינור כזה? הרדיוס, כמה זה גדול? מדובר על צינורות של 2 כפול 36 אינץ', 90 סנטימטר. זהו? הצינור זה הרוחב שלו, בדרך כלל 2-3 מקבילים מהסוג הזה, יש 2 כאלה מתמר לאסדת ההפקה שלו. עכשיו, מה המשמעות הפוליטית? המשמעות מעבר למשמעות הכלכלית האדירה בעיקר לירדן, אבל גם לכל אחד מאיתנו לפני המשמעות הפוליטית, מכיוון שברור, חשוב שכולנו נבין, 60% מהרווחים של שדה לוויתן, של הספקים, נובל, דלק, רציו, הולכים אלינו, לציבור, באמצעות תמלוגים, ילכו, לדורות הבאים. לקרן, שחוק שישינסקי שעבר בכנסת, רובם לקרן לטובת הדורות הבאים. כך שאנחנו שותפים, עיקר הרווחים ילכו אלינו, לציבור, חשוב להבין. שנית, מבחינת ירדן, הם סבלו, כמו שמתן ציין קודם לכן, משבר כלכלי חמור עם הפסקת הזרמת הגז המצרי, 8 מיליארד דולר להסב חזרה את התחנות למזוט וסולר יקר מאוד, יתחילו לייבא בשנה הבאה גז טבעי נוזלי, יקבלו גז טבעי במחיר אטרקטיבי, עדיין המחיר לא ידוע, לא פורסם, להערכתי קצת פחות ממה שפורסם בתקשורת, אבל עדיין שווה ערך ל-12 מיליארד דולרים של הכנסות שוטפות, 15 שנות הפרויקט, 2019-2020 יתחיל הגז לזרום. מבחינה גיאופוליטית אי אפשר להמעיט בחשיבות של זה להערכתי. יש לנו 23 סוגי קפה במגוון דרגות. יש קפה טורקי. או, זהו, תכיר, זאת אשתך לעתיד. מה? האישה שותה קפה טורקי, אתה מבין מה זה אומר? יש טייס במטוס! יאללה, להכיר להורים. קפה טורקי עילית, בדיוק מה שאתה צריך. שטראוס. יום וחצי לאחר סיום המלחמה, צוק איתן, אני לא רוצה להגיד הברית האסטרטגית, אבל שהשותפות האסטרטגית שלאורך 45 השנים האחרונות, ישראל היא משענת הקנה הלא רצוץ של ירדן, ישראל מספקת ביטחון לירדן לאורך כל השנים האלה, מספר פעמים, מים כמובן, מאז הסכם השלום עם מצרים בדיוק, עם ירדן בדיוק לפני 20 שנה, העובדה שהמלך, וזה כמובן באישור המלך וממשלת ירדן, מוכן למרות ביקורת נוקבת בפרלמנט הירדני, אצל האחים המוסלמים ואחרים כנגד ההסכם הזה, לקדם את ההסכם הזה, מדבר בעד עצמו, הוא זקוק לזה כלכלית וגם גיאופוליטית, אסטרטגית. ואחרי כל המחמאות המוצדקות שחלקת לדלק על המהלך הזה, מה דעתך על המחירים? כלומר, על סיטואציה שבה יחידת חום שעל פי הפרסומים עולה לייצר אותה פחות מאשר דולר, נמכרת כאן ב$5 ושם ב$7.5, ובסופו של דבר המונופול הזה בים עולה ביוקר לצרכן. אין ספק שקיים מונופול, עדיין, לגבי מחירי הגז, הדוקטורט שלי עוסק בנושא הזה, מחירים שהם כמחצית המחירים באירופה, מחירים דומים לצרכן למחירי הגז בארצות הברית. נכון, קחו בחשבון 60% מהרווחים גם הולכים אלינו. נכון הדבר שיש פה מחירים
נוחים מבחינת היזמים. כל מספר זוכה, כי אין תחרות. אין תחרות, ורוצים מאוד לעודד תחרות, להפריט, למכור את כריש ותנין, אולי משם יבוא, בתקווה שגם ספקים נוספים ימצאו גז, אבל מה שקרה בשנה האחרונה, אין שום קידוח, למעט קידוחים שנובל ודלק, אף אחד לא בא. וגם חברות שמוכנות לקדוח בהם, עדיין הממשלה לא מאשרת את השתתפותם. מלחמה פה כל יומיים, יש פה עודף של גז, אנחנו לא מעצמת גז, אבל השוק המקומי מאוד מסובך לייצא את הגז מכאן לטורקיה. כמה עולה קידוח כזה, כל קידוח? כל קידוח עולה כ-150 עד 180 מיליון דולר, היו מספר קידוחים יבשים, שמן דיברנו 187 מיליון דולר רק בשנה שעברה וכדומה, לכן חשוב מאוד ולברך את מי שנמצא פה, נובל אנרג'י, דלק, חברת אדיסון האיטלקית, שתתחיל כנראה לקדוח בקרוב יחד עם רציו ואחרים. צריך לברך כל מי שמוכן להיות כאן, וצריך לשמוח ביום הזה. וצריך גם לנקוט צעדים לעידוד התחרות במשק האנרגיה, שלא מספיקה ויכולה להוזיל עוד יותר את האנרגיה של ישראל, זה חשוב מאוד. אני מסכים, ואנחנו צריכים... לא, בייצור להפך, רוצים למקסם את הרווחים. אנחנו מסכימים לנושא הזה, חד משמעית מסכים איתך, אבל זה יום חשוב. אבל שוב, ארוכה הדרך, מכיר הרבה מאוד MOUs, מזכרי הבנה, שנחתמו ולא... בוא נהנה מהיום החשוב הזה, לפני שיתחילו הבעיות, ויתחילו זה. בוא לא ניכנס כבר לכל הפרובלמטיקה שיש בזה, זה צעד רציני ביותר. קדימה, ועם מצרים, זה האתגר הגדול, קדימה, לייצא את הגז למצרים, בשני צינורות ימיים, נחתמו הסכמי... שאנחנו נייצא למצרים? אנחנו מייצאים למצרים, זה הכוונה, לפני מספר חודשים נחתמו שני... זאת אומרת, אנחנו קנינו מהם גז. אנחנו קנינו ממצרים והפסיק הגז, ועכשיו בצינורות ימיים, אחד מתמר ואחד משדה לוויתן, מתוכננים להגיע... ציון, תצא תורה, אגב, זו עסקה הרבה יותר גדולה מאשר העסקה עם הירדנים, זו עסקה של 17% מכל המאגר. תודה רבה. תודה רבה. מיד נשוב. תודה, תודה. את זה, הניסיון של נמרודי לקדוח נחל כישלון, הניסיון של שמן בראשות גבי אשכנזי נחל כישלון, ונשארנו עם הים של תשובה מלא ברישיונות שעשו טוב לכלכלה הישראלית, אבל מעמידים אותו כמונופול שנכון לעכשיו לא משרד האוצר ולא הממונה על ההגבלים העסקיים יודעים כיצד להתמודד איתו או לרסן את כוחו. תודה רבה. נחזור אליך, דוקטור מור. כיצד יובילו את הגז הזה? באיזה נתיב? מדובר בשדה לוויתן, הוא ממוקם כ-130-140 קילומטר מול חופי חיפה, בעומק מים 1,600 מטר. מעל השדה הזה תוקם אוניית FPSO, זו אונייה עוגנת קבוע. הצנרת ממעבה אדמה מחוברת אל האונייה, על האונייה מטופל הגז, יש בו קצת נפט, יש בו מזהמים, מהאונייה הזאת הוא יוצא בצינור אל חופי ישראל, כבר נקי ומוכן לשימוש, אולי יזדקק לטיפול נוסף, וממנה בצנרת לתחנות הכוח שלנו, לשימושים המקומיים בישראל בראש הראשונה, גיבוי לשדה תמר ששנה וחצי כבר מספק גז למשק, כ-55% מהחשמל שלנו כבר מגיע מתחנות כוח שמספקות, מקבלות גז בשדה תמר, וגם משם לירדן, אם אכן ההסכם החשוב שנסכם היום, וזה מזכר ההבנות MOU, Memorandum of Understanding, עדיין לא מחייב, עדיין יש כברת דרך ארוכה עד חתימה על הסכם מחייב, עדיין הפרטים לא ברורים מעבר למה שפרסמה דלק וקבוצת דלק ורציו, וכל הקרדיט לנובל אנרג'י, לקבוצת דלק ולרציו, גם על ההסכם הראשוני הזה. איפה זה יעבור בארץ? להערכתי הוא יעבור דרך עמק יזרעאל, עמק בית שאן, ומשם יעלה לתשתית, לטרנק ליין הירדני שעובר מעקבה, הגז המצרי שהפסיק לזרום גם לירדן, דרך אמן, זרקה אירביד, לסוריה. יש כבר רישומים לתוואי לא, עדיין אין, עדיין לא הוחלט, לכן נדרשת עבודה הקמה שתיקח כאמור 4 שנים או יותר. מדובר בזמן... מה רדיוס של צינור כזה? הרדיוס... כמה זה גדול? מדובר על צינורות של 2 כפול 36 אינץ', 90 סנטימטר. זהו? הצינור זה הרוחב שלו, בדרך כלל 2-3 מקבילים מהסוג הזה, יש 2 כאלה מתמר לאסדת ההפקה שלו. עכשיו, מה המשמעות הפוליטית? המשמעות מעבר למשמעות הכלכלית האדירה בעיקר לירדן, אבל גם לכל אחד מאיתנו לפני המשמעות הפוליטית, מכיוון שברור, חשוב שכולנו נבין, 60% מהרווחים של שדה לוויתן, של הספקים, נובל, דלק, רציו, הולכים אלינו, לציבור, באמצעות תמלוגים ילכו, לדורות הבאים. לקרן, שחוק שישינסקי שעבר בכנסת, רובם לקרן לטובת הדורות הבאים. כך שאנחנו שותפים
עיקר הרווחים ילכו אלינו, לציבור, חשוב להבין. שנית, מבחינת ירדן, הם סבלו, כמו שמתן ציין קודם לכן, משבר כלכלי חמור עם הפסקת הזרמת הגז המצרי, 8 מיליארד דולר להסב חזרה את התחנות למזוט וסולר יקר מאוד, יתחילו לייבא בשנה הבאה גז טבעי נוזלי, יקבלו גז טבעי במחיר אטרקטיבי, עדיין המחיר לא ידוע, לא פורסם, להערכתי קצת פחות ממה שפורסם בתקשורת, אבל עדיין שווה ערך ל-12 מיליארד דולרים של הכנסות שוטפות, 15 שנות הפרויקט, 2019-2020 יתחיל הגז לזרום. מבחינה גיאופוליטית אי אפשר להמעיט בחשיבות של זה להערכתי. יש לנו 23 סוגי קפה במגוון דרגות יש קפה טורקי. או, זהו, תכיר, זאת אשתך לעתיד. מה? האישה שותה קפה טורקי, אתה מבין מה זה אומר? יש טייס במטוס! יאללה, להכיר להורים. קפה טורקי עילית, בדיוק מה שאתה צריך. שטראוס. יום וחצי לאחר סיום המלחמה, צוק איתן, אני לא רוצה להגיד הברית האסטרטגית, אבל שהשותפות האסטרטגית שלאורך 45 השנים האחרונות, ישראל היא משענת הקנה הלא רצוץ של ירדן, ישראל מספקת ביטחון לירדן לאורך כל השנים האלה, מספר פעמים, מים כמובן, מאז הסכם השלום עם ירדן בדיוק לפני 20 שנה, העובדה שהמלך, וזה כמובן באישור המלך וממשלת ירדן, מוכן, למרות ביקורת נוקבת בפרלמנט הירדני, אצל האחים המוסלמים ואחרים כנגד ההסכם הזה, לקדם את ההסכם הזה, מדבר בעד עצמו, הוא זקוק לזה כלכלית וגם גיאופוליטית, אסטרטגית. ואחרי כל המחמאות המוצדקות שחלקת לדלק על המהלך הזה, מה דעתך על המחירים? כלומר, על סיטואציה שבה יחידת חום שעל פי הפרסומים עולה לייצר אותה פחות מאשר דולר, נמכרת כאן ב$5 ושם ב$7.5, ובסופו של דבר המונופול הזה בים עולה ביוקר לצרכן. אין ספק שקיים מונופול, עדיין, לגבי מחירי הגז, הדוקטורט שלי עוסק בנושא הזה, מחירים שהם כמחצית המחירים באירופה, מחירים דומים לצרכן למחירי הגז בארצות הברית. נכון, קחו בחשבון 60% מהרווחים גם הולכים אלינו. נכון הדבר שיש פה מחירים נוחים מבחינת היזמים. כל מספר זוכה, כי אין תחרות. אין תחרות, ורוצים מאוד לעודד תחרות, להפריט, למכור את קריש ותנין, אולי משם יבוא, בתקווה שגם ספקים נוספים ימצאו גז, אבל מה שקרה בשנה האחרונה, אין שום קידוח, למעט קידוחים של נובל ודלק, אף אחד לא בא. וגם חברות שמוכנות לקדוח בהם, עדיין הממשלה לא מאשרת את השתתפותם. מלחמה פה כל יומיים, יש פה עודף של גז, אנחנו לא מעצמת גז, אבל השוק המקומי מאוד מסובך לייצא את הגז מכאן לטורקיה. כמה עולה קידוח כזה, כל קידוח? כל קידוח עולה כ-150 עד 180 מיליון דולר, היו מספר קידוחים יבשים, שמן דיברנו 187 מיליון דולר רק בשנה שעברה וכדומה, לכן חשוב מאוד ולברך את מי שנמצא פה, נובל אנרג'י, דלק, חברת אדיסון האיטלקית, שתתחיל כנראה לקדוח בקרוב יחד עם רציו ואחרים. צריך לברך כל מי שמוכן להיות כאן, וצריך לשמוח ביום הזה. וצריך גם לנקוט צעדים לעידוד התחרות במשק האנרגיה, שהיא לא מספיקה ויכולה להוזיל עוד יותר את האנרגיה של ישראל, זה חשוב מאוד. אני מסכים, ואנחנו צריכים... לא, בייצור להפך, רוצים למקסם את הרווחים. אנחנו מסכימים לנושא הזה, חד משמעית מסכים איתך, אבל זה יום חשוב, אבל שוב, ארוכה הדרך, מכיר הרבה מאוד MOUs, מזכרי הבנה, שנחתמו ולא... בוא נהנה מהיום החשוב הזה, לפני שיתחילו הבעיות, בוא לא ניכנס כבר לכל הפרובלמטיקה שיש בזה, זה צעד רציני ביותר. קדימה, ועם מצרים, זה האתגר הגדול, קדימה, לייצא את הגז למצרים, בשני צינורות ימיים, נחתמו הסכמי... שאנחנו נייצא למצרים? אנחנו מייצאים למצרים, זה הכוונה, לפני מספר חודשים נחתמו שני... מה זאת אומרת, אנחנו קנינו מהם? אנחנו קנינו ממצרים והפסיק הגז, ועכשיו בצינורות ימיים, אחד מתמר ואחד משדה לוויתן, מתוכננים להגיע... ציון, תצא תורה. אגב, זו עסקה הרבה יותר גדולה מאשר העסקה עם הירדנים, זו עסקה של 17% מכל המאגר. תודה רבה. תודה רבה. מיד תשוב. תודה.